אם רק כזה דבר, תבדוק מה הדבר שהכי משעבד אותך. אם זה הרצון, אני רוצה לאהוב את עצמי, אז תנסה להיפטר ממנו, להפוך אותו לאפשרי ולא למחויב. תראה, אם 99% מהפעולות שלך הם כדי לאהוב את עצמי, אוקיי, אז תנסה לבדוק למה אני רוצה לאהוב את עצמי. מה נסגר אם אני רוצה לאהוב את עצמי? זה מה אכפת לי? כי אם תצליח לפצח את זה, אתה במכה אחת השתחררת. עכשיו אני אומר ש... עכשיו תראה, יש לך שני מחויבים. בעיקרון, הרצונות הם בנויים על שני מחויבים. אחד, אני רוצה להרגיש טוב ולא רע. שתיים, אני חושב שזה טוב ולא רע, משהו. ואתה צריך להטיל ספק בשני מחויבים. אחד, למה אני רוצה להרגיש טוב ולא רע? שניים, למה אני חושב שזה טוב ולא רע? בכל צורה. לדוגמה, אני רוצה לאהוב את עצמי, וזה עשה לי טוב. עכשיו, אחד, למה אני חושב שלאהוב את עצמי עשה לי טוב? בוא נניח שהמחויב של טוב ורע מקובל. אני רוצה טוב ולא רע, אבל למה לאהוב את עצמי עשה לי טוב? לדעתך יש אופציה אחרת? אני מנסה לחשוב. לא לדעתי יש אופציה אחרת, גם לדעתך יש אופציה אחרת. אני יכול לאהוב את עצמי. אם אתה מבין את השאלה הזאת. ולא, ושזה לא יעשה לי טוב? לא, אתה יכול לא לאהוב את עצמך ושיהיה לך טוב. אני רוצה לאהוב את עצמי, אני רוצה להרגיש טוב, ואני רוצה לאהוב את עצמי כי זה עושה לי טוב. אבל האם מחויב שכדי שיהיה לך טוב אתה צריך לאהוב את עצמך? יכול להיות שאתה יכול לשנוא את עצמך ושדאי יהיה לך טוב. נכון. ובוא נניח שתגיע למסקנה, לא, מחויב לי שכדי לאהוב את עצמי עושה לי טוב, לא לאהוב את עצמי עושה לי לך. אוקיי, אבל למה אתה רוצה שיהיה לך טוב ולא רע? זה כבר המהות הבאה. נכון, אבל אני אומר, בלפני, למה לאהוב את עצמי עושה לי טוב? ולמה לשנוא את עצמי עושה לי רע? למה? למה? ואני מחויב שזה יהיה ככה. אם אתה תסתכל, יש פה עוד משהו מעניין. רוב האנשים בעולם, בחיים שלהם לא שאלו את עצמם את השאלות האלה. שאלו את עצמם את כל השאלות, איך מרוויחים כסף, איך מוצאים בחורה, ואיפה אני אגור. כל השאלות שאלו. אבל שאלתי לך פעם, למה אתה כל כך רוצה לאהוב את עצמך? למה לשנוא את עצמך עושה לך רע? לא, כי זה עושה לי רע, כי זה עושה לי רע. אתה כאילו קולט, אתה כאילו קולט שפה אנשים, מיליארדים של אנשים, שרצים אחרי משהו. כאילו קורבנות של הדבר הזה. כאילו קורבנות של הדבר הזה. זה כמו סרט מטריקס כזה, זה כמו מטריקס. זה כאילו ככה תכנתו את הרובוטים, והם משועבדים. הם עושים, ואף אחד לא שאל את השאלה, רגע, למה, למה? למה אני כל כך רוצה לאהוב את עצמי? למה לשנוא את עצמי זה לא טוב? עכשיו, אתה מכיר מישהו שיש לו תשובה לשאלה? שאתה יודע שיש לו תשובה לשאלה. כמה אנשים אתה מכיר ששאלו את השאלה הזאת? לא, יש תשובות, אבל לא בהיגיון שאנחנו, כאילו... כאילו, אם ככה עשה... אנחנו משוגעים יותר, בוא נגיד. המשוגעים אולי יותר יכולים לענות תשובות לשאלות האלה. איזה תשובות? כאלה שנגיד יכולים לשנוא את עצמם ולהיות סבבה עם זה. ולהרגיש טוב. אבל גם הם יש דברים, לא. אבל גם הם יש דברים שהם מפחדים לעשות כדי לא לשנוא את עצמם. לא, אני אומר, אם קיים בן אדם כזה... אם קיים, לא שאתה מכיר. אז אנשים. הוא יתפס כמשוגע. כן, כמטורף. כן. ובא להגיד לך שהשאלות האלה, הן השאלות הבסיסיות של המנגנון. אתה כאילו רץ לעשות פעולות כדי לאהוב את עצמך, כדי להרגיש טוב. מה יש מאחורי הרוצה להרגיש טוב הזה? מה יש מאחורי הרוצה לאהוב את עצמי? למה? למה נתפס במוח, אם אני אוהב את עצמי זה טוב, אם אני אוהב את עצמי זה רע? מה עומד מאחורה? עכשיו, יכול להיות שתשובות פשוטות, אבל אנשים לא מבינים את התשובות. אם בן אדם אומר ככה זה וזהו, אוקיי, אז אם רע לך, תגיד ככה זה וזהו. נכון. כי אם אתה אומר, לא, טוב, ככה זה וזהו. כן. אוקיי, אז כשרע לך, ככה זה וזהו. אם אין לך בחירה, אז שתוק, תהיה בבן... ככה זה וזהו, אז כל מה שקורה לך, טוב, ככה זה וזהו. אין פתרון. לא, מה פתאום ככה זה? אתה רוצה לשנות, למה לשנות, אבל... אבל ככה זה. אני אומר לך שאני... הוא פשוט יודע שיש אפשרות. הרוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע, והרוצה לאהוב את עצמי ולא רוצה לשנות את עצמי, הם ביטויים של משהו אחר. של ה... הם ביטויים של מחויבים בראש, של תפיסות, של... אני בטוח שככה ולא ככה, ואני בטוח שככה ולא ככה, ואני בטוח שככה ולא ככה, ולכן אני רוצה לאהוב את עצמי ולא לשנוא את עצמי, לכן אני רוצה לשתוק ולא רוצה להרגיש רע. כן. זה אאוטפוט של דברים שנתפסים אליך כמחויבים. כן.
עכשיו, אם אתה מצליח רק להבין שזה לא באמת מחויב, אתה קיבלת פטור. אתה יכול לבחור עכשיו מה אתה רוצה. אתה מסכים ש... אני כאילו, אני חושב לגבי העניין הזה, שאם לא... שיש עניין של לבלים, כלומר, זה מתחיל מהצורה, ואז עובר מהות, ואז יותר מהות, נכון? ואז אני חושב שאם לא סיימת כמו במשחק מחשב, שאתה צריך לעבור שלב, אתה לא יכול לעבור שלב. זה נכון באופן יחסי. אני מסכים איתך, וזה נכון באופן יחסי, כי באופן יחסי, מדי פעם כשאתה כאילו רץ קדימה, זה כמו נגיד שאתה מתחיל לעשות אימונים של ריצה, אז מדי פעם כאילו תמתח טיפה, תחזור אחורה, תמתח טיפה קדימה, אתה מבין מה אני מתכוון? כן. כאילו מדי פעם להתקדם קדימה? כן. אוקיי, עכשיו תחזור אחורה לבסיסי. טוב, תתקדם עוד קדימה. משהו כזה. כך אתה כאילו משלב את העומק ואת הרוחב. כי אני פתאום קולט אצלי שאני שוב בלבל אחורה, אני אומר, מה? נכון, אתה פה תקוע לי עם הבחורה בכלל. זהו, אני אומר, אני אומר לעצמי, לא עברת לבל? אוקיי, חזרה לבייסיקס. כן, אבל באופן יחסי, אתה יכול לשאול את עצמך, קודם כל זה לא חזרה לבייסיקס, זה חזרה למקום שבו אתה נמצא, כי הבייסיקס יכול להיות אחר. אבל, אני אומר, באופן יחסי, גם כיום אתה פחות חושב על הצורה ויותר על המהות, באופן יחסי. אבל אף על פי כן יש ספיחים. כן. זה באופן יחסי, זה כאילו כמה אחוז מהזמן אתה חושב על המהות, כמה אחוז אתה חושב על הצורה. עכשיו, ככל שאתה חושב יותר על המהות, ככה גם המהות הזאת תהפוך להיות הצורה. ואז אתה חושב על המהות שלה. כן. אבל הדבר הזה שמטריד אותי, הוא עדיין יש שם, גם בוא נגיד אני אפתור את המחויב הזה של לאהוב את עצמי, ואז יישאר פתאום מחויב הבא, כלומר הדבר הזה שמטריד אותי באמת הוא עדיין שם, זה לא פתר את הבעיה, נכון? אתה בסוף צריך לגלות ממה הכל נובע, ואז לשאול האם זה נכון, ואז ייגמר המשחק.